אני נמצאת פה בהר הבית, זה מקום המקדש. כמו שאנחנו אומרים בהלל, בחצרות בית השם, בתוככי ירושלים, זה חצרות בית השם. ומפה אני נושאת תפילה לקדוש ברוך הוא, שיזכה אותנו בקרוב, בקרוב, להתגשמות הנבואה של זכריה, שיבואו לכאן כל העמים, גם יהודים וגם קויים, בכל סוכות, להשתחוות להשם, עולם של גאולה ועולם של שלום. חג סוכות שמח.